שלום לכולם, היום אנחנו נדבר על הסגולה שגילה רבי מנחם מנדל מרימנוב לקרוא פרשת המן ביום שלישי של פרשת בשלח, 2 מקרא ו1 תרגום, שזה סגולה להשירות. ובעצם מה עם ישראל צריכים השירות? אנחנו צריכים להתקרב לשם, אנחנו צריכים לנהל בית המקדש, זכויות רוחניות, לימוד תורה, תפילה, מה אנחנו צריכים השירות? אבל בעצם השאלה הזו היא טעות ביסודה, ואנחנו לומדים את זה מפרשת השבוע, לא פרשת בשלח, פרשת שבוע הקודמת, שזה היה פרשת בו. אז ככה, נפתח בשאלה, כנראה הרבה מכם שמעו את השאלה הזו, במכה אחת לפני האחרונה מהמכות שהגיעו על מצרים. מה הייתה המכה אחת לפני האחרונה? מכת חושך. יפה מאוד, אחרי מכת חושך, מגיע פרעה למשה רבינו ואומר לו, תשמע, משה, אני החלטתי, אתם כולכם יוצאים ממצרים. מי רציתם שיוצאים ממצרים? גברים, נשים, טף, כולם יוצאים, אין בעיה, אתם יכולים לצאת ממצרים, אתם משוחררים. במכת חושך, פרעה שחרר את כל עם ישראל ממצרים, אבל רק, כתוב בפסוק, פרק י', פסוק כ"ד, רק בקרכם יוצג. רק בקרכם יוצג. הבקר שלכם, כל הבהמות שלכם, כולם יהיו פה, לא יוצא ממצרים. הבקר לא יוצא ממצרים. פה משה רבינו אומר, לא. אנחנו צריכים להוציא ממצרים גם את הבהמות שלנו. אז לכן אנחנו לא מסכימים לצאת ממצרים. ויותר מזה, בפסוק אחרי זה, פסוק כ"ה, אומר משה רבינו לפרעה, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. גם אתה תיתן לנו מהבהמות שלך. למה? כי אנחנו לא נדע כי ממנו ניקח לעבוד את השם אלוקינו, ואנחנו לא נדע מה נעבוד את השם אלוקינו שמה. אז לכן אתה מוציא את המצרים, תודה רבה. לא יוצאים ממצרים. אנחנו לא יוצאים, לא מסכימים לצאת. אנחנו נשארים עם המכות, עם השעבוד, נשארים, מחכים עד שתוציא גם את הבהמות וגם אתה תיתן לנו בהמות. זה אומר שכל מכת בכורות ושידוד המערכות של יציאת מצרים שהיה אחר כך, בשביל מי זה היה? בשביל הבהמות. כי הרי כבר פרעה אמר למשה רבינו במכת חושך שאתם, הגברים וגם הטף וכולם יכולים לצאת, רק הבהמות לא. נמצא שכל מכת בכורות ושידוד המערכות ביציאת מצרים, הכל היה בשביל הבהמות, וזה לימוד מוסר גדול מאוד, גדול מאוד. כן. בסוף, באמת שעם ישראל יצאו ממצרים, אחרי מכת בכורות, אז פרעה באמת אומר, גם צורכם, גם בקרכם, קחו כאשר דיברתם, ולכו ברכתם גם אותי. טוב, אז אנחנו צריכים ללמוד פה, מה היה פה המסע ומתן החזק על הבהמות. אז בשביל זה אנחנו צריכים להקדים שבעצם כל הנושא עם משה ופרעה, יש פה מלחמה של עבודת השם. הרמב"ם כותב דבר מאוד מעניין באיגרת לבנו. זה דבר שהוא לא אופייני לרמב"ם, שהרמב"ם לומד את התורה בכזו בדרך רמז. הרמב"ם כותב לבנו ככה, הוא אומר לו, פרעה זה יצר הרע, וישראל זה שכל אנושי, ומשה רבינו ואהרון הכהן זה שכל אלוקי, ופרעה שהוא יצר הרע, הוא יכול, יש לו כוח. פרעה שהוא יצר הרע, יש לו כוח רק על מי ששכל אנושי, אבל לא מי ששכל אלוקי, ואז מגיע משה רבינו ומסייע לעם ישראל כנגד היצר הרע. דבר מופלא שכותב הרמב"ם לבנו רבי אברהם. קצת להיכנס לדבר הזה, אנחנו נסתכל קצת בפסוקים שהיו לפני זה. בחומש שמות, הכל מחומש שמות, פרק ד' פסוק ב', מהמפגשים הראשונים של פרעה ומשה רבינו, אומר פרעה, מי השם אשר ישמע בקולו? לא ידעתי את השם. אחרי זה, פרק ז' פסוק ה', אומר הקדוש ברוך הוא למשה על מכת צפרדע, וידעו מצרים כי אני השם. מתחילים לגלות את כבוד השם בעולם. אגב, דיברנו על זה כבר, שכל הי"ג עיקרים הם נולדו ביציאת מצרים, בקריאת ים סוף, במתן תורה ובנבואת משה רבינו. זה הי"ג עיקרים. אז נבנתה האומה, ואז נבנה העיקרים שעם ישראל מושתת עליהם, ופה מתגלה ייחוד השם בעולם ומציאות השם בעולם והייחוד של עם ישראל הקדוש ברוך הוא. אז דבר ראשון, כנגד היצר הרע, אנחנו מתחילים ובאים לגלות את
וידעו מצרים כי אני השם, שיש את השם בעולם. אחרי זה פרק ז' פסוק ט' ז', משה רבינו אומר לפרעה, לא שמעת עד כה, בזאת תדע כי אני השם. אחרי מכת צפרדע, לא שמעת, עכשיו תדע כי אני השם. פרק ח' פסוק ד', ויקרא פרעה למשה ולאהרון. שימו לב, פתאום פרעה קולט פה, מקודם הוא אמר, לא ידעתי את השם, מי השם אשר אשמע בקולו. אומר פרעה למשה ולאהרון, העתירו אל השם ויעשה לצפרדעים. פתאום הוא אומר, יש השם, תעתירו אל השם. פרק ח' פסוק ו', ממשיך הפסוק ואומר שאנחנו באים להגיד, מה אמרנו מקודם? למען תדע כי אני השם. ואנחנו ממשיכים, למען תדע כי אין כהשם אלוקינו, שיש כוח מיוחד של הקדוש ברוך הוא, של הנהגה לעם ישראל. אחרי זה פסוק ט"ו, גם אנחנו רואים איזה סוג של הסכמה למציאות השם, ויאמרו החתומים אצבע אלוקים, זה לגבי מכת כנים. ממשיכים הלאה, פרק ח' פסוק כ"ח, למען תדע כי אני השם בקרב הארץ. קודם אמרנו, למען תדע כי אני השם, למען תדע כי אין כהשם אלוקינו, למען תדע כי אני השם בקרב הארץ. וזה מדבר לגבי מכת הרוב, שהיה את הפלאה של ארץ גושן, ששם היו בני ישראל. כנגד פרעה, בפסוק כ"א, הוא אומר, לכו זבחו לאלוהיכם. הוא אומר למשה ולאהרון, לכו זבחו לאלוהיכם. זאת הוא אומר, בהתחלה אמר אין השם, אחרי זה אמר תתפללו אל השם, עכשיו תתפללו אל השם אלוהיכם. טוב, הלאה. פרעה מגיע למשה ואומר לו, בפרק ט' פסוק א', כה אמר השם אלוקי העברים. לפני זה, כל הלשונות היה רק כה אמר השם, פתאום כה אמר השם אלוקי העברים. אחרי זה, פרק ט' פסוק ט"ז, ועולם בעבור זאת העמדתיך, בעבור הראותך את כוחי ולמען ספר שמי בכל הארץ. פתאום אנחנו באים לפרעה, אומרים לו, תשמע, מקודם אמרת אין השם, עכשיו הקדוש ברוך הוא העמיד אותך עד לפה, לא סתם כדי שתישאר, כדי שאתה תספר את מציאות השם בעולם כולו. ובאמת זה מה שהיה כתוב במדרשים, שפרעה היחיד שנשאר מכל קריאת ים סוף והלך והכריז בכל העולם שהשם אמת, משה אמת. פרק ט' פסוק כ"ז, אחרי מכת ברד, מגיע פרעה ואומר, חטאתי הפעם, השם הצדיק ואני ועמי הרשעים. עוד פעם בפרק ט' פסוק כ"ט, למען תדע כי להשם הארץ. פה יש משהו, לא רק שהשם נמצא בארץ, אלא גם להשם הארץ, שהארץ שייכת להשם. ופה אנחנו באים דבר מיוחד. אנחנו בעצם באים, פרעה יצר הרע, אנחנו באים להגיע ליצר הרע, דבר ראשון יש השם, השם אלוקינו, השם בארץ, וכל הארץ להשם. אנחנו באים ולוקחים את כל המציאות שלנו לקדוש ברוך הוא, להשם יתברך. עכשיו, יהודי לא צריך סתם שיהיה לו בהמות. מה משה רבינו אומר לפרעה? למה אנחנו צריכים בהמות? למה עם ישראל צריך בהמות? עם ישראל צריך בהמות כדי ללכת לעבוד את השם, כי אנחנו לא נדע איך לעבוד את השם. אז אנחנו צריכים לשריין את כל הכוחות, את כל העוצמות, כל מה שיש לנו, שאנחנו הולכים לעבוד את השם עם כל מה שיש לנו. וגם אתה, פרעה, היצר הרע, כמו שאומר הרמב"ם לבנו רבי אברהם באיגרת, אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. אפילו היצר הרע מלאך רע בעד כורחו אומר אמן, והוא ייתן בידינו זבחים ועולות. בשביל זה עם ישראל צריך פרנסה. עכשיו כשאנחנו באים ואומרים פרשת המן, סגולה לפרנסה, זה לא שאנחנו חושבים על עצמנו, ריבונו של עולם, תן כסף, תן כסף, תן כסף, תביא זה, אני רוצה אושר, רוצה רכב, רוצה דירה, רוצה בנים, רוצה ילדים, רוצה עוד ועוד ועוד ועוד. למה אנחנו צריכים את הבהמות? למה היה את כל יציאת מצרים, מכת בכורות, שידוד מערכות ויציאת מצרים בשביל הבהמות, ושגם פרעה ייתן בהמות? כי אנחנו לא נדע איך לעבוד את השם, כי אנחנו צריכים לעבוד את השם בכל לבבך חיים, אתה מפריע למצלמה. כי אנחנו צריכים לעבוד את השם בכל לבבך, בשני יצריך, עם כל הכוח שיש לנו. אנחנו מרכזים את כל הכוחות שיש לנו בשביל לעבוד את השם. עכשיו תראו דבר נפלא. בלוח חיטים לבינה הם מביאים פה, בלוח העליון הם מביאים פה פרנסה. כתב היערות דבש. עיקר החטאים שבישראל הוא לחוסר פרנסה. ואילו היה להם פרנסה, לא היו שרים מדרך הישר כלל וכלל, כי בזאת תעלה כל עבודת השם לישראל. ואם יהיה להם פרנסה, יעבדו את השם בכל לבב. זה דבר מעניין, זה לימוד זכות גדול שכותב היערות דבש. למה? בגלל שאדם שטוב לו, יש לו הרגשה טובה,
אז גם הוא פנוי להכין עוד כל מיני דברים שקורים, והוא פנוי בכל ליבו ונפשו לעבוד את השם. וזה מה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא פרשת המן, שאנחנו רוצים פרנסה כדי לעבוד אותו. רק נגמור בדבר קטן. יש אמרה מאוד מאוד יפה מרב לוי יצחק מברדיצ'וב. רב לוי יצחק מברדיצ'וב, סנגורם של ישראל. הוא אומר ככה, דבר כזה, דבר נפלא, דבר יפה. אגב, צדיקים אמרו שמזכירים את השם שלו, זה מעורר זכות, כי הוא היה ממליץ זכות על עם ישראל. כשסוחטים תפילות של יהודים, כך אומר רב לוי יצחק, כשסוחטים תפילות של יהודים, יוצא כסף. מה מבקשים? ברך עלינו, מה זה ברך עלינו? כסף. רב עלינו, כסף. מה, ברכת רחמנה, מה רחמנה של כל ישראל עמך ושוליים עמך והציל שלנו, פרנסנו, חלקנו, כסף. אבל כשסוחטים כסף של יהודי, אגב, ברכת רחמנה זה שיעור בפני עצמו, מה קורה שם? אנחנו מבקשים על בניין בית המקדש, פתאום אנחנו עוברים לכסף, מה קורה פה? בשביל זה אנחנו צריכים בניין בית המקדש? זו שאלה, שיעור בפני עצמו, אבל, הוא ממשיך רב לוי יצחק ואומר, כאשר סוחטים כסף של יהודים, יוצא תורה ומצוות, שנזכה. תודה רבה.